זה מסכה נגד קורונה? מה שיש לי פה? זה נחשב? לא? אוקיי. אני עדיין לא יודע איך שומעים. נראה לי ששומעים לא טוב כל כך כי זה מהמיקרופון של המצלמה, אז בזה אני אטפל ברגע שיגיע לי המיקרופון. האיכות נראית לי מטורפת. תגידו לי אתם איך רואים. איך שומעים, אמרתי, אני אטפל בזה. בכל מכן נכנסים לאוטו ונוסעים לחדר כושר. אני רוצה להתלבט איתכם. לשים את המסיכה של ספיידרמן לחדר כושר? בכל מכן אני עכשיו אחשוב על זה ונראה, אולי אני אעשה את זה. טוב, אז הגעתי לחדר כושר, אני מתלבט אם לשים את המסיכה של ספיידרמן. זו התחפושת שלי, למעשה. אבל מצד אחד אני לא אראה כלום, כי זה כזה... האמת שאני לא רואה כלום. ויש את המסיכה הזאת גם כאילו פה, אז גם לא יהיה לי כזה נוח לנשום וכזה. בוא נראה קודם כל איך זה יושב עליי, ואז נחליט. פה ככה. את השיחה. האמת שאני לא רואה כלום. אוקיי, קודם כל אני לא רואה כלום. טוב, נראה לי אני אלך ככה, לא? בוא ננסה, מקסימום אני אוריד את זה. זה מרגיש לי כאילו. אני הולך לבצע איזה שוד. מה אתם אומרים על המסכה? יפה. אני אצליח להתאמן ככה? יש מצב. אני בקושי רואה אתכם. לא רואה כלום. אמרו שהיא יפה. בוא נראה מה השומר אומר. זה מסכה נגד קורונה? מה שיש לי פה? זה נחשב? לא? אוקיי, תגובה. ספיידרמן. מעניין כמה ספיידרמן עושה בבנץ'. ניחוש אחד! מי זה? ניחוש אחד! המנוי עצמו אנחנו נעשה. להעביר צ'יפ? או שאני יכול להתאמן ככה. להעביר צ'יפ שאני גם מי אתה. מי זה? מי זה? מי זה? ידעתי! אומייגאד! יאללה! הגיע הזמן להוריד את המסכה, לראות איפה אני נמצא. אני אחזור אליה אחר כך. קשה לי פה. טוב, אז ככה מסתכם בעצם היום הזה בחדר כושר, באימון של חזה ויד אחורית. כמובן שכל מי שראה את הסרטון הזה, אני מאוד יודע אם תלחצו על הלייק ותירשמו לערוץ. וזהו, ספיידי אאוט.